כבר ממש בתוך מסורת של הקתדרה לאחריות תהליכית, סדרת ההרצאות שבוחנת סוגיות בתחום של אחריות תאגידית מיוזמת בית הספר למינהל עסקים במסלול האקדמי המכללה למינהל. הקתדרה, ואני חוזרת על זה כל פעם בעצם הקהל השומעים כאן מתחלף, הקתדרה לאחריות תאגידית היא אחד הייתי אומרת המפעלים המרכזיים או העוגן המרכזי של פעילות המרכז לאחריות תאגידית בניהולה של אמירה דוטן. ואמירה, תצביעי. ואדם שני כמתאמת. נמצא פה גם היום פרופסור אורן קפלן, ואנחנו התכבדנו גם לארח את נשיא המכללה, פרופסור זאב נוימן. ברוכים הבאים. במסגרת סדרת ההרצאות הזאת, אנחנו בוחנים היבטים שונים של הפעילות החברתית, הסביבתית, של תאגידים עסקיים, ואת אותם מגזרים או תחומים חברתיים וסביבתיים שתאגידים בפעילות העסקית שלהם בעצם פוגשים. אמרתי במפגשים הקודמים שאנחנו לצורך הסדרה הזאת מאמצים את ההגדרה המאוד מאוד טריה של האיחוד האירופי לאחריות תאגידית. והאיחוד האירופי מגדיר אחריות תאגידית כאחריות עסקים להשפעות החברתיות שלהם. וכשמדברים על חברתיות זה ברור גם ההשפעות הסביבתיות. אז בעצם הגדרה נורא נורא פשוטה שאומרת האחריות של תאגידים על ההשפעות החברתיות שלהם. השפעותיהם על החברה באופן רחב. ואם תחשבו על השפעות, זה מגוון עצום מהדרך שבה תאגידים מעסיקים ודרך הדרך שבה הם מייצרים ומדיניות הרכש שלהם, הספקים שלהם, המתחרים שלהם, הפעילות שלהם בקהילה, השפעות שלהם על הסביבה, השפעות שלהם על הממשל וברור שההשפעות ההדדיות. עכשיו, בשיעורים של אחריות תאגידית אני פותחת ומסרטטת את פירמידת ההשקעות, את פירמידת ההשקעות של תאגידים על החברה. ובבסיס הפירמידה, בחלק הכמעט טריוויאלי, בבסיס פירמידת ההשפעות בחלק הבסיסי בעצם ישנה התרומה לקהילה. כשהתחלנו לעסוק באחריות חברתית של עסקים, אחריות תאגידית, זה היה הנושא או זו הייתה דלת הכניסה לשיח הזה של אחריות חברתית. התרומה לקהילה, ההתנדבות בקהילה, אבל אם אנחנו מסתכלים על ההשפעה הזאת המאוד בסיסית, היא השפעה מאוד נקודתית. בדרך כלל התרומה ככל שהיא חשובה, בין אם היא תרומה במוצרים או כתיבת צ'ק, והיא חשובה, אני לא מזלזלת בה, היא השפעה מאוד נקודתית שלא ממש עושה שינוי משמעותי ארוך טווח בחיים של מי שמקבל את ההשפעה הזאת. אז אם ניקח למשל מעון לנשים מוכות וחברה שתורמת למעון הזה משחקים או בגדים או כסף, אז יש את האקט המיידי של התרומה, יש את המעשה הטוב, יש את ההשפעה הטובה, אבל בזה זה נגמר. בשלב הבא של הפירמידה הזאת, ישנה ההשפעה שהיא חלק מתוך ניהול סיכונים של תאגידים עסקיים, וחלק מתוך גישה יותר אסטרטגית ליצירת השפעה. ואם ניקח ככה רק כדוגמה, אז העובדה שמקדונלדס הוסיפו לתפריט שלהם סלטים, שינו את השמן לשמן בריא יותר, הפחיתו את הקלוריות, נותנים מידע ללקוח על ההשפעות של המוצר שלהם, זו השפעה, בהחלט השפעה משמעותית, אבל שוב, היא חלק מתוך ההתנהלות שלהם בצורה מבוקרת יותר, טובה יותר, אחראית יותר. אבל אם נעלה שלב נוסף לראש הפירמידה, שם אנחנו כבר מסתכלים על מודלים עסקיים חדשים. אותם עסקים שקמים
או חברות עסקיות שמפתחות מוצרים או שירותים שבסיס הרווח שלהם, המודל העסקי שלהם, הוא מתן מענה לאיזשהו צורך חברתי או סביבתי. ובצ'וקצ'יק הזה, בטופ של הפירמידה, נמצאת הדוגמה של, מבחינתי, של Better Place, של המכוניות החשמליות שבאות להציב מענה לצורך סביבתי מאוד מאוד אקוטי, הנושא של התחממות גלובלית, ובכלל המשבר האנרגיה העולמי, ומפה בעצם מגיעה המרצה הנוכחית שלנו, הבוקר הראשונה שלנו להבוקר, זיוה פתיר, שאמרתי קודם ככה ליד הקפה, שדרכנו נפגשו ממש לפני די הרבה שנים, לא נגלה כמה. אני בצעדים הראשונים שלי בתחום האחריות התאגידית. זיוה כבר הייתה די הרבה שנים מנכ"לית מכון התקנים הישראלי, וכשהתחלנו לדבר על אחריות חברתית ועל אחריות תאגידית, זו הייתה זיוה שהרימה את הכפפה ואמרה, כדי שזה יוטמע באמת, צריך גם תקינה בתחום שבעצם אולי לא, די לא טריוויאלי לתקינה, התחום של אחריות חברתית סביבתית, שהוא תחום שאמור להיות וולונטרי כמעט לחלוטין, בוודאי שבתחילת הדרך היה וולונטרי. אז אני מאוד שמחה, היום זיוה היא סגן נשיא בכיר של Better Place, אחראית על נושאי איכות סביבה, תקינה בינלאומית, איכות בכלל, ואני ממש שמחה וגאה להזמין אותה להרצות לנו הבוקר על המודל העסקי של Better Place, ואחר כך אולי נדבר גם על תקינה בכלל. תודה רבה. בוקר טוב לכולם. אני מאוד שמחה להיות כאן, אני שמחה שיש כאן הרבה אנשים, אני עוד יותר שמחה שיש פה הרבה חברים שלי, שבדרך זו או אחרת, במהלך השנים, הדרכים שלנו נפגשו בכל אחד מהכובעים הרבים שהייתה לי זכות למלא במהלך השנים. מטליה שאיתה באמת ככה התחלנו את הדרך של אחריות חברתית לפני שנים רבות, שזה באמת לא נראה כ... יתפוס כפי שהצליחה לעשות בכישרון רב דרך מעלה וכולי, ועד אנשים שאני חושבת שעוד הייתי חניכה שלהם בשלב זה או אחר בצבא. אז Better Place. ביום שעזבתי את מכון התקנים אחרי 12 שנות ניהול, פגשתי את שי אגסי. ושי אגסי, בחור צעיר, מבריק, מרשים, מקסים, הסתכל עליי ואמר לי, תראי, רוב האנשים שעושים מה שאת עשית נהיים יועצים. מה שנכון לגמרי. ותצטרפי אליי ונשנה את העולם. עכשיו, כמה פעמים בחיים אתה מקבל הזדמנות לשנות את העולם? ובטח בשלב הזה שאתה אומר, אוקיי, יש לי עוד איזה איקס שנים לעשות משהו אחר. ואכן התפתיתי, ואני בבטר פלייס מפברואר 2008, שזה עוד מעט 4 שנים, ואני עובדת מספר 7, אז מספר עובד שלי זה 007. אז ככה שזאת חוויה נחמדה כשלעצמה. ומה שאני אנסה לדבר איתכם היום, ותרגישו בסדר להפריע לי, להפסיק אותי, כי... כפי שאתם יודעים, בארץ רמת הפרגון היא נמוכה יחסית, אז אתם בטח קוראים כותרות מלבבות מפה ומכאן, איך אנחנו עושים כל מיני דברים, גם טוב וגם רע, אבל לשמחתי הרבה בעולם המצב אחר, ואנחנו מתייחסים לישראל כעל הפיילוט הגדול של מדינה שלמה, וממנה רוצים ללכת הלאה, כי באמת יש כאן איזה חזון ענק, רעיון ענק, שאין לו ברירה אלא להצליח. ואני תכף אספר לכם כמה חוויות אישיות שהיו לי בפגישות עם ראשי תעשיית הרכב בעולם, ראשי תעשיית האחריות החברתית והסביבתית בעולם בתחומים השונים. אז התמונה הזאת שאתם רואים, זאת תחנת ההחלפה הראשונה שעובדת בישראל. אתם רואים, זה לא איזה מין מצגת כזאת, זה צילום אמיתי, וזה בעקרון. ואתם יכולים לעבור שם ולראות, היום אתם יכולים גם לראות בהרבה מקומות שונים. הבית של קפינסקי.
די קרוב, די קרוב. ו... בפועל אתמול הייתי בחולה, ובאמת גם שם מצאתי תחנה שלנו וכו'. אז החברה נוסדה ב-2007 על ידי שי אגסי, בעקבות שיחה שהייתה לו היה מפגש של ה-World Economic Forum, מה שנקרא כנס דבוס, לקחו את הצעירים המבטיחים עד גיל 40 לדעתי, או אז היה משהו כמו לדעתי 37, בתפקיד מאוד מאוד בכיר, מספר 2 ב-SAP, אחרי כמה אקזיטים, עם די הרבה כסף בבנק, והוא משמש כמנהל המחקר והפיתוח של SAP, והצעירים האלה אומרים איך משנים את התלות העולמית של העולם בנפט, הוא בא עם הרעיון המבריק, שתכף אני אסביר לכם מאיפה הוא בא, הוא אומר, אוקיי, אנחנו צריכים להעביר את רוב התחבורה בעולם לתחבורה חשמלית, ועל ידי זה נוריד את התלות של העולם בנפט, נוריד את מחיר הנפט. ישראל זה בטח אקט אסטרטגי יותר מאשר במקומות אחרים וכו'. הוא פוגש שם את שמעון פרס, והוא אומר, תשמע, היה לי כרגע רעיון נבריק בקרב הדור ההמשך של מנהיגי העתיד. אין רעיון אדיר. ישראל זה הדוגמה הכי טובה. אף אחד לא נוסע באוטו לסוריה, אף אחד לא מטייל בים, ולכן פיילוט נהדר, ישראל, תעבירו את כל התחבורה בישראל לרכב חשמלי. מסתכל עליו שמעון פרס ואומר לו, תשמע, רעיון מבריק באמת. אבל המדינות לא יודעות לנהל עסקים, והמדינה לא הולכת להשקיע שום דבר. ולכן, אם אתה רוצה שאני אעזור לך, יש לי כמה תנאים. תנאי אחד, תבוא לנהל את זה בעצמך. תנאי שני, תביא כסף. תנאי שלישי, תביא חברת רכב, כי בארץ אין אף חברת רכב שמוכנה לעשות את זה. ואז אנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים לעשות בארץ. ואכן, שנה אחרי זה, שי מגיע לארץ עם 200 מיליון דולר שהוא גייס מכל מיני מקורות, עם חברת רנו ניסן, שהיא אחת החברות הגדולות בעולם שמתחייבת לייצר את הרכב, עם הזמנה של 100,000 כלי רכב לחמש השנים הקרובות, וכמובן, התוצאה היא שמתחילה Better Place לעבוד. המרכז הראשון הוא בפאלו אלטו בקליפורניה, שם שי גר בגלל SAP, ומאז אני מוכרחה להגיד לכם, הרבה ישראלים חזרו לארץ, הרבה זרים עובדים בארץ, תכף אני אספר לכם קצת איפה אנחנו נמצאים. ולכן ב-2008 החברה מתחילה לעבוד בישראל, בערך מתי שאני מצטרפת. היום בחברה יש כ-800 עובדים, שחלקם בארץ, חלקם בחול, חלקם במעגל הקרוב, חלקם במעגל השני. אם נוסיף גם את אלה שאנחנו מעסיקים כקבלני משנה, נגיע למשהו כמו 1,500. ומה שיפה בתהליך הזה, שאנחנו מדברים על אנשים שהם לא רק הייטקיסטים. זאת אומרת, החברה מעסיקה חשמלאים שמחברים את העמודים לחשמל בקריית שמונה, חופרי שוחות שמכינים את הבורות בשביל העמודים, היא מעסיקה כמובן אנשי תוכנה, היא מעסיקה מהנדסי רכב, היא מעסיקה אנשים בישראל, היא מעסיקה אנשים בעולם, ורק בשבוע שעבר נפתח המרכז המבקרים של Better Place בגואנג'ו בסין. מי מכם היה במרכז המבקרים שלנו בפגלילות? ממש מעטים, זה לא בסדר. אז אנא, פשוט, אתם לא צריכים כבר להתפעם, היינו רק מארגנים את זה במשותף, פשוט תיכנסו לפגלילות, מרכז המבקרים עובד, והיום, בניגוד לעבר, זה כבר לא מצגת, אנחנו מוכרים מכוניות. אז עד היום החברה גייסה, הקוסם שי גייס 700 מיליון דולר, בתקופה הזאת זה כמעט בלתי אפשרי, לדעתי, מה שהכי יפה בתהליך הזה זה הפרטנרים, זה מי ששם את הכסף. HSBC שם 350 מיליון דולר, מזה 50% מהכסף העצמי של הבנק. אחרי דיו דיליג'נס מאוד ארוך, זאת אומרת, זה אינדיקטור מאוד חזק של אמונה במוצר. בסיבוב האחרון, GE שם כסף שלו. זאת אומרת, כמובן, וקרנות שעוסקות בתחום הירוק, זאת ההשקעה הכי גדולה בקלינטק שהייתה בשנים האחרונות בעולם בכלל, ובעיניי יש משהו מאוד מאוד מרגש, שזה מישראל, שזה כחול לבן,
שזה סביבתי, שמרכז הפיתוח בישראל, מקום ההטמעה הראשון הוא בישראל. היינו צריכים להיות הרבה לפני דנמרק, בינתיים אנחנו משיקים בישראל ובדנמרק באותו זמן, כי בניגוד לישראל, בדנמרק, שראש העיר של קופנהגן אומר, תשימו עמודים, אז אפשר לשים בישראל. כפי שאתם יודעים, יש אלף לילה ולילה. אבל בעיקרון, זה איפה שאנחנו נמצאים היום. במרכז המבקרים של Better Place, מאה שהוא נפתח, ביקרו כ-100 אלף איש, כ-1,000 משלחות מחול. אני ערכתי יותר שרי חוץ סביבה, מה שלדעתי קודם ערכו בכלל בארץ. לא זכות עלייה לרגל של שרים לחוץ סביבה שעולים לישראל ללמוד. באמת חוויה יוצאת דופן. אז מה זה Better Place? אז קודם כל, Better Place היא לא חברת מכוניות חשמליות. נתחיל בזה. Better Place קונה מכוניות חשמליות שמפותחות על ידי יצרני רכב. היום רנו ניסן, ובמקביל מנהלים מסע ומתן עם מספר די גדול של חברות אחרות שמהם נקנה כלי רכב, או אתם תקנו כלי רכב, או מישהו אחר יקנה כלי רכב. לכן Better Place היא חברת התשתיות של הרכב החשמלי. היא הגורם שגורם לזה שתוכלו להשתמש ברכב חשמלי. וזאת למה? כי יש כאן מעגל שוטה, כמו שאומרים, בעגה המקצועית. אין כלי רכב כי אין תשתית, ואין תשתית כי אין כלי רכב. ולכן, בחיבור הזה ביחד, צריך לעשות משהו בשביל להתחיל את המעגל הזה. והדרך היחידה לעשות את זה, זה לשים תשתית לפני שמכרת את הרכב הראשון. המשמעות של זה מאוד מאוד יקרה. זאת אומרת, זה סטארט-אפ שיש לו משמעות מאוד מאוד חזקה בהון. זאת אומרת, הוא צריך לגייס כמות עצומה של כסף לפני שהוא מכר את הרכב הראשון. כי אף אחד לא יקנה רכב אם הוא לא יכול לנסוע אותו לאילת. זאת אומרת, אני צריכה לייצר מצב שאתה יכול לנסוע עם הרכב לאילת לפני שמכרנו את הרכב הראשון. עכשיו, בדרך כלל סטארט-אפים עובדים הפוך. בדרך כלל הם מגלים איזושהי טכנולוגיה, ואז מנסים למצוא מה אפשר לעשות עם הטכנולוגיה הזו. המקרה של Better Place הוא מקרה ייחודי. הותרה הבעיה, ואז חשבו מה הפתרון הכי טוב לפתור את הבעיה. וכמובן, הפתרון הוא פתרון טכנולוגי מאוד מתקדם, אבל קודם כל הבעיה הותרה, ורק אז בעצם נמצא הפתרון. ולכן Better Place קודם כל היא חברת התשתית, היא חברת הרשת, היא חברת כל השירותים שאתה זקוק להם כשיש לך רכב חשמלי. אבל בהזדמנות שיש לך רכב חשמלי, ויש בו מחשב מאוד מאוד חזק, כי אתה במילא צריך מחשב מאוד חזק כדי לנהל את האנרגיה ברכב, אתה יכול לשים עליו דברים אחרים. ולכן בעצם קיומו של מחשב מאוד חזק ברכב, אתה יכול לעשות בו, יש בו יתרונות עצומים לבטיחות בדרכים. אגב, הייתי שנתיים יושבת ראש הרשות לבטיחות בדרכים, אז אני מכירה קצת מה אפשר לעשות ברכב הזה כדי לייצר יתרונות כאלה. אתה יכול לייצר חוויית נהיגה משופרת מעבר לפתרון של התלות בנף, כי למשל, תכונה אחת מאוד אופיינית למנוע חשמלי זה שהוא לא עושה רעש. ואתה בעצם נמצא בחוויה אחרת, נוחות, קלות לשימוש, תפעול וכו'. זה מהטיול שלי ברוקיס הקנדי. ולכן, אגב, השנה הייתי בסין, ויש אגמים מאוד דומים בפארק מדהים שנקרא ג'ינג'אנג'ו, משהו כזה, אני לא יכולה לחזור על זה אפילו, אבל אני מאוד ממליצה. מאוד מאוד דומה, יותר יפה מהרוקים. ולכן אתה אומר, אוקיי, יש פה קרחונים. איך אנחנו מצליחים לשמר את העולם הזה לדורות הבאים? מהי אותה אחריות שטלי מדברת עליה של אחריות שלנו לדורות הבאים? אז בואו נראה איך אנחנו מגדירים sustainability, קיימות, ואיך אנחנו מתחברים לתהליך הזה בחברה שבה אנחנו נמצאים, כי אני מבינה שבסופו של דבר אתם בקתדרה לאחריות חברתית ולא בקתדרה לבטר פלייס. אז המסר המרכזי שאמר ברטרן הגדול, הוא אמר, אחריות חברתית היא אותו איזון עדין בין האחריות שלנו לדורות הבאים והאחריות שלנו לדור הזה. כשמסתכלים על כל יתר הדברים, נדמה לי שזה במשפט אחד הדרך הכי טובה להגדיר את זה. עכשיו, בא WCSD, שזה אחד הארגונים היותר חשובים בתחום של אחריות תאגידית, ואומר, אוקיי,
מהי מוביליטי? יש המון ארגונים ירוקים, וחלקם אומרים, טוב, הדרך הכי טובה זה להגיד שלא ייסו. מכיוון שכל דבר שנוסע יוצר תלות במשהו. אז בעצם תהיה רק תחבורה ציבורית, או לא יהיה כלי רכב בכלל, וכולם ילכו ברגל, אז אנחנו בעצם פתרנו את בעיית הנפט, שהיא המרכיב המרכזי שלה זה תחבורה. ולכן אני מאוד אהבתי את ההגדרה הזאת שלהם מ-2009, שהוא אומר שמוביליטי זה זכות יסוד של האדם. תחשבו על אפריקה, אנשים שאין להם נגישות לכביש, והנגישות היחידה שלהם זה נגישות אינטרנטית היום, שהיא גם חשובה של עצמה. אבל הנגישות של אדם לתקשורת, טרייד וריליישנשיפ, היא זכות יסוד, אחת מזכויות היסוד של האדם, וזה צריך לעשות את זה מבלי שאנחנו מקרבים את העקרונות האנושיים והאקולוגיים שלנו. שעושים את זה, אנחנו מגיעים בעצם פחות או יותר לפתרון של בטר פלייס, שמצד אחד אתה לא אומר, אוקיי, אין יותר מכוניות, אין יותר תחבורה, כולם הולכים ברגל, אתה אומר, אוקיי, גם נוסעים, גם יש מכוניות, אבל אתה עושה את זה תוך כדי יצירת אחריות חברתית. ולכן בואו נראה את התמונה הגדולה כפי שהיא נראית לנו בעולם הנוכחי של השינויים המגה של העולם. אז בואו נראה מהם הדברים הכי אופייניים והכי מרכזיים בעולם כפי שהוא נראה היום. דבר ראשון, יש גידול עצום באוכלוסייה, רק פי 10 תוך 1,000, פי 4 תוך 100, אנחנו הולכים לגדול ולגדול, גם אם השינויים יהיו שונים, זאת אומרת, הודו הולכת לעבור את סין, ואינדונזיה הולכת להיות מספר 3, ואתם יודעים מי יהיה מספר 4 תוך 20 שנה? ניגריה. אבל התהליכים האלה מעניינים, זאת אומרת, כל מה שקורה לכמות האנשים, החיבור שלהם, הגיל הממוצע שלהם, הזדקנות האוכלוסייה, הגיל, היא דבר מאוד מאוד מעניין. מה שמעניין בהזדקנות של האוכלוסייה, שזה אומר שרוב הכסף יהיה בידי האוכלוסייה יותר מבוגרת, כי הם יהיו ככה לקראת פנסיה ויהיה להם הכי הרבה כסף. זאת אומרת, כוח הקנייה של האנשים המבוגרים, קרי אנחנו, יהיה הכי, הכי גדול, ולכן בעצם כל המקצועות שעסוקים מקתדרה ועד מכון אבשלום, זה בדיוק המקורות שמייצרים את התחומים שבהם האנשים האלה שעכשיו פתאום יש להם כסף יכולים לעשות. כל העניין של איור, יותר מ-50% מהאנשים בעולם היום גרים בערים, מה שיוצר ריכוז עצום של אנשים בערים, שיוצר כמה דברים איומים ונוראים. אחד, התשתית של הערים לא מחזיקה את השינויים שקרו, לכן הסינים מתכננים ערים מראש עם תשתיות אחרות. תחשבו, אם מגדילים את כמות האנשים, לא הגדילו את מספר צינורות המים. עכשיו חלק גדול מהאנרגיה הולך למים, מה קורה לתשתיות של הביוב, לעירוניות שמספר אנשים עליהם גדל פי כך וכך. מה קורה לכל הנושא של עומס על הכבישים? מה קורה לזיהום בתוך העיר? זיהום העירוני הוא אחד הבעיות הכי קשות. בטח הייתם בבז'ינג, אתם יודעים מה קורה שם. הוא קורה שם רק בגלל הכמות של כלי המכוניות וכולי. גם המכוניות הכי יעילות בעולם, הכי היברידיות בעולם, תכף נראה את זה. כל מה שהם לא יעשו, הם היום 2%, גם יהיו 30%. הם משפרות את איכות הסביבה ב-30%, ב-40%. יצליחו לייעל אותם נורא ב-50%. הם תראו את מה שקורה למספר כלי הרכב, תראו שזה לא עוזר לנו בכלל. מה קורה לנו באיזון החברתי שלנו ובאיזון בעיקר הסביבתי שלנו? האימפקט שלנו על כדור הארץ, מה אנחנו עושים איתו? האם אנחנו צריכים ללכת למקומות אחרים בשביל לגדול וכולי וכולי? כל אלה מגמות על שהן משפיעות על כל מיני דברים שהמרכזי בהם הם באמת תחבורה. ולכן הבעיה שלנו המרכזית היא קודם כל המצב הגיאופוליטי של נפט. אנחנו יודעים מי הבעלים של נפט בעולם, אנחנו יודעים את ההשפעה שלהם, אנחנו יודעים מה הם עושים למדיניות קיצונית, ואנחנו יודעים בפועל שזה מקור גדול של סכסוכים בינלאומיים, ממלחמת קווייט
ואת הכתם הגדול של בריטיש פטרוליום. אז יש לנו בעיה מאוד קלה. BP זה Better Place, וזה גם בריטיש פטרוליום. ואנחנו הפסקנו להגיד BP, אנחנו כותבים BPPL, כדי שלא יתבלבלו וכו' וכו'. הדבר השני זה כמובן נושא של סביבה, הזיהום הסביבתי שנוצר מכלי רכב, וכולם אומרים, אוקיי, אתם מעבירים את הזיהום מהאוטו לתחנת הכוח. נכון? עוד אף אחד לא שאל אותי את זה, אבל תשאלו בטח. אז קודם כל יש הבדל ענק בין אקזוז בגובה של 70 סנטימטר, זה הגובה של אף של הילד או הנכד של חלק מכם, ובין ערובה בגובה 150 מטר. לא יעזור שום דבר בכל חישוב שהוא, שאני אסביר לכם תכף איך עושים אותו, זה פער ענק. ב' זה חלקיקים אחרים. אתם יודעים מה היום הכי נקי בשנה בישראל? יום כיפור. ביום כיפור, תחנות הכוח עובדות כרגיל, לא סוגרים תחנות הכוח. הכל שאלה איפה עובדת ומה את מוגדלת, אבל בסדר. לא, אני אתמודד איתך על הטענה הזאת. לא, אני בצד שלך לחלוטין, גם בגלל שבאמת אותי עשר. כן, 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 בהחלט נכון. איך מודדים? בנזן אף אחד לא מודד, למה? מה תעשה אם מודד? אפשר לעשות בנזין בלי בנזן? בנזן למעט כימאים שיש פה, זה בטח מי כימאי פה פרט מה שאני? אז זה חומר קרציוגני מאוד מאוד לא נחמד. אז בעיקרון, כל העניין של שריפת נפט, של פליטות וכו'. ואחרון חביב, כל הנושא של כלכלה וההשפעה שלו המקרו-כלכלית. השקעת הנפט המקרו-כלכלית היא עצומה. ואם יש לו נפט מעט, צריך לעשות ממנו משהו יותר חכם מאשר לשרוף אותו. לעשות ממנו פלסטיק חכם זה יותר טוב. לעשות ממנו פלסטיק חכם שיכנס לרכיב של הרכב ובמקום הפלדה יוריד את המשקל של הרכב וכו', זה יותר חכם. לעשות ממנו מוצרים מתוחכמים במקום סתם ללכת ולשרוף אותו, זה בערך מה שאנחנו עושים. ולכן, איך אנחנו נתמודד עם הקרחונים האלה שנעלמים לנו ונשמר את הסביבה היפה הזאת? אתם יודעים מה זה? מה זה? זה האומץ האחרון של מדינת ישראל. בשנות ה-50, לא מסיבות סביבתיות בכלל, מדינת ישראל החליטה שבישראל מחמים מים במערכות סולריות. לא אגיד לכם מה זה עשה לארכיטקטורה, לא משהו, אבל מבחינה אנרגטית מדהים. מדינת ישראל באמצע שנות ה-50 קיבלה החלטה שהיא לא רוצה להיות תלויה ביבוא נפט, וכדי לחמם מים היא שמה מערכות סולריות. ולכן כל בית, עד 4 קומות היה החוק אם אני לא טועה, קבע שצריך מערכות תרמוסיפוניות, מה שנקרא, על גגות הבתים, עם פאנלים של, עם פאנלים, עם אוגרים וכו' וכו'. זה בת ים, לא רחוק מפה. עכשיו, מאז, אין פה לאף אחד אומץ להחליט. למה? כי הוא הולך פה, פה יש לו מבקר המדינה, פה יש לו יועץ משפטי, פה יש שום דבר, אין לאף אחד אומץ להחליט החלטות גדולות, כמו שאנחנו אומרים. כנראה המוביל הארצי לא היו מקימים היום ועוד כל מיני דברים. זאת החלטה אסטרטגית בתחום הסביבה, שאגב לא עשו אותה בגלל הסביבה, עשו אותה בגלל בעיות אנרגיה. ואני חושבת שהגיע הזמן לקבל החלטות חדשות. אז קודם כל בואו נראה מה קורה לנו בעולם. כל שנה יש בערך, כתוב עוד 900 מיליון, לפני שבוע מישהו אמר שיש מיליארד מכוניות. כל שנה כ-80 מיליון מכוניות חדשות. סין והודו עוד לא התחילו. עכשיו, גם להם מגיע מכוניות. עכשיו, ולכן, כשמסתכלים על זה, אין לנו אלטרנטיבה. זה לא שאנחנו יכולים להמשיך ככה ויהיה בסדר. עם הכמות הזאת פשוט אין דרך להתמודד. עכשיו, כשתסתכלו על המספרים האלה, אז גם אם מתוך ה-80 מיליון בשנה יהיו 50% היברידיות, לא הצלנו את העולם, בגלל מה שקורה בסין ובהודו. עכשיו, אתם רוצים לדעת כמה, מה אחוז הגידול של מכוניות בסין בכלל ב-2010 בהשוואה ל-2009? 32% יותר מכוניות בשנה אחת. זה מטורף. זאת אומרת שאם אנחנו מדברים על הקצב שהולכים לעשות בסין בשנים הקרובות, מדובר על 60 מיליון מכוניות בשנה רק לסין. לכן לא פלא... אתם לא מקימים
הם מקימים, הם מקימים, תכף אני אומר על זה. ולכן אין פלא בכלל ששם השלטונות נבלו, אבל זה סין, זה לא ישראל. בסין הם מקבלים החלטה. ולכן, תכף אני אראה לכם סרטון, אני מקווה מה קורה בסין בשנים האחרונות. הודיעו לכל היצרנים הסינים, עד סוף 2011, כל יצרן סיני דגם אחד לפחות של רכב חשמלי. הדגם שאנחנו מעדיפים זה דגם עם מכוניות עם בטריה מתחלפת, תכף נדבר על זה. ביקרו אתנו הרבה מאוד פעמים, תראו מודל מאוד דומה לשלנו. חבר'ה נחמדים, אני מוכרחה להגיד. הרבה כסף שמים שם. ובשורה התחתונה, הודו בדרך, והסינים החליטו שאין להם שום דרך להתמודד עם התעשייה הגרמנית בטכנולוגיה של רכב רגיל, ולכן אנחנו נעבור לרכב חשמלי, וננסה לשלוט בעולם ישר ברכב חשמלי. ולכן בעצם מי שהיום עוצר הכי חזק את המעבר לחשמול התחבורה של רכב רגיל, זו התעשייה הגרמנית, לא כל כך בגלל בטר פלייס, למרות שהם מציגים את זה כך, אלא בעיקר בגלל מה שהם חוששים שהולך לקרות בסין ובהודו, וזה דבר מאוד מרכזי. עכשיו בואו תראו את המספרים. זה מספר כלי הרכב לאלף אנשים במדינות שונות. אתם רואים, יש פה אפריקה, המזרח התיכון, הודו, כלום. סין, אדום, OECD. עכשיו תחשבו מה הולך לקרות באירופה המזרחית, שרק התחילה. תחשבו מה הולך להיות, איך להגיד, בארצות הברית זה גבוה, אבל זה לא משתנה. קצב הגידול במדינות שהולכות מפה לפה הוא מטורף. וזה רוסיה, זה פולין, זה סין, זה הודו. ולכן המספרים האלה אומרים שאם אנחנו לא נטפל בקונג'שן, בעומס המקומי, המצב הוא נורא. בכובע אחר אני רוצה לספר לכם, מי שהיה בסין בשנים האחרונות, הם סוללים עכשיו כבישי ענק מאוד מאוד רחבים. בחלק מהגדול מהמקרים, אין בכלל גדר הפרדה בין שני המסלולים. שישה מסלולים ככה, שישה מסלולים לך. אם לא יקרה שום דבר בטיחות בדרכים בסין, מספר הרוגים בשנה בסין מתאונות דרכים הוא בין 3-5 מיליון בשנה. עכשיו, הייתי לפני כחודשיים בטיול בטיבט. הייתי המומה, זאת אומרת, כדי להתמודד עם תאונות דרכים, ואין שם עוד כלי רכב כמעט, אתה נוסע לבד בחלק גדול מהמקרה. יש תחנת משטרה ואתה נרשם. אסור לך להגיע לתחנה הבאה, אלא בעוד 3 שעות, כדי לטפל במהירות הממוצעת שלך. זאת אומרת, מה שקורה, אתה רואה כלי רכב עומדים בצד, הם נסעו מהר, הם עומדים בצד, הם מחכים כדי לא להגיע לתחנה הבאה. אז יש שיטות, אבל זה מאוד מעניין. אבל בעיקרון זו בעיה מאוד קשה. גם עוד דבר אחד, אתם צריכים לדעת, כביש ישר ומטעה, הוא גורם יותר תאונות דרכים מאשר כביש מפותל, כי אתה יותר זהיר. מעבר חצייה גורם ליותר הרוגים מאשר כשאין מעבר חצייה, מכיוון שאתה מצפה שיעצרו לך. וכשמדברים על האוכלוסייה המזדקנת, אז מופע הרמזור היום, התקני, לא מאפשר לאדם מבוגר לחצות מצד אחד לצד שני, כי הוא הולך יותר לאט. לכן צריך פתאום להתמודד עם, כמו שצריך להתמודד עם התקן לדלת, שתהיה יותר רחבה, שלא תצטרך לעבור לדירה אחרת, אלא באותה דירה תוכל להכניס כיסא גלגלים, שזה נושא אחר של אחריות חברתית, ואז פתאום העיר יש לה דייברסיטי, לא גרים לחוד הסקנים ולחוד הצעירים וכו'. אז אתה מייצר להם בתים מיוחדים עם דלתות יותר רחבות, אותו דבר, צריך לייצר מצב שבו המופע יתאים לכולם, ראה קוריצ'יבה, בטח תראו את הסרט. ולכן, אם אנחנו רוצים להתמודד עם הבעיה, אנחנו מוכרים להתבדד עם הדבר הזה. והדבר הזה, זה 2030 תחבורה. הדרך היחדה להתמודד עם מה שקורה בנפט היא תחבורה. ואם תראו את השינוי, התעשייה מאוד מאוד התייעלה, כמות האנרגיה שהולכת לתעשייה באופן יחסי קטנה. המקום היחיד שעוד זה גדל כל הזמן זה סין, אבל עדיין תחבורה בסין גדלה יותר מה שגדלה הצרכה בתעשייה.
והרצאה נפרדת לגמרי על התייעלות אנרגטית ומה עושים להתייעלות אנרגטית. תגידו לי, כל אחד בבית שלו יכול להתייעל ב5% בשנה? גם ב10 אתם יכולים, נכון? אתם יודעים כמה יש אנרגיה אלטרנטיבית? אתם יודעים מה זה אנרגיה אלטרנטיבית? רוח, שמש וכולי בישראל, על כל הצריכה שלה היום? כמה? 6-7 היינו, 1. ישראל, עם הכל, 1. עכשיו, נניח שאנחנו רוצים להגדיל ב-100%, יהיה 2. מקינזי, משרד הגנת הסביבה, מדברים על 10%. עכשיו, אנחנו מייעלים 5% בשנה, בחמש שנים, בלי ריבית דריבית, יש לנו 25%. זאת אומרת, הדרך הכי יעילה זה לצרוך פחות ולייעל את המערכת האנרגטית, שזה אחד הדברים החשובים שעושה חברה כמו Better Place, דרך מה שנקרא רשת חכמה, היא מייעלת את השימוש בחשמל. כאילו אותה תחנת כוח, היא מאפילה אותה ביעילות יותר גבוהה, נדבר על זה. ולכן אם מסתכלים על הסקטורים השונים של תעשייה, של לא מטרות אנרגיה, שזה בעיקר מה יש פה בדרך כלל, מה שלא תעשייה, מה זה? מה צורך הכי הרבה אנרגיה? בתים. בתים. הצריכה הכי גדולה של אנרגיה היא בבניינים. היא אחר הצהריים, 40% מהצריכת אנרגיה זה המזגנים שאתם מפעילים. זה מערכות המים לבניינים שצורכות הרבה מאוד אנרגיה. ולכן, אם אתם רואים איך זה מתחלק בין העולם, וכמובן ש... אז תראו שאם לא מתמודד עם התחבורה, אנחנו בבעיה. ולכן מוכרים להתלבש על התחבורה. אין דבר שצורך יותר. ולכן האירופים יצאו עם יוזמה מאוד מאוד יפה שנקראת Green Car Initiative. במסגרת הזאת יש הרבה מאוד פרויקטים. אנחנו, Better Place הקטנה, הצעירה, החדשה, קיבלנו בשנה האחרונה 3 פרויקטים במסגרת התוכנית השביעית של, של האירופים, FP7. קיבלנו גם פרויקט נוסף של TNT, שזה אני לא מכירה, אני הרבה שנים ניסיתי לקבל פרויקטים ללא הצלחה בכובעים הקדמים שלי. אני יכולה להגיד לכם, לקבל 3 פרויקטים מתוך 3 הגשות זה הישג כמעט לא קיים. ולכן זה אומר שאנחנו נמצאים בתחום הכי חם, הכי נכון, שצריך להימצא בו היום. זה לא שקף שלי, זה שקף של פולקסווגן, דוקטור שטייגר, פרופסור שטייגר, שאומר איך התפתחו כלי הרכב בעולם. יש לנו מנוע שריפה פנימית, אני לא יודעת אם אתם יודעים. המכוניות הראשונות בעולם נסעו על חשמל. זאת אומרת, גם קיטור, אבל עוד בעיקרון, ב-1892 הייתה חברת מוניות, חברת המוניות הראשונה בניו יורק, שרצה להתמודד עם בעיה סביבתית מאוד מאוד קשה. הצועה של הסוסים, שלכלכו את רחובות ניו יורק, ועשו רעש. ולכן העבירו את העגלונים הסבה והחליפו את העגלונים במהנדסי חשמל ואת הסוסים בבטריות. ואז כלי הרכב החשמליים הראשונים נסעו כחברת מוניות בניו יורק. בשלב מסוים הם החליטו בכל זאת שמהנדסי החשמל יודעים להחליף בטריה אבל הם לא יודעים את הדרך. ואז החליפו ועל כל 10 עגלונים שמו מהנדס אחד שהחליף לכולם. זו בעצם הייתה החברה הראשונה. עם כלי רכב עם תחנות להחלפת בטריות, וזה היה 1892, החברה הזאת נסעה כ10 שנים, ואחר כך, אתם יודעים, הגיע פורד, המכוניות הראשונות של פורד, מודל T, נסעו על 3 סוגי אנרגיה, על בנזין, על אתנול, ביודיזל, ועל חשמל, כפי שאתם יודעים, מנועי שריפה פנימית. מהרבה סיבות ניצחו, והשאר היסטוריה, המכוניות החשמליות נרדמו ל100 שנה. אבל בעיקרון, זאת ההתפתחות, כפי שמציג אותה פולקסווגן, ואני מניחה שאני צריכה רק להסכים איתם, כי ברור לחלוטין ש... אז קודם כל, כמה דברים לכל מי שחושב שאפשר להיפטר מכלי רכב בכלל. יש עמותות כאלה, עמותה אחת כזאת נתנה לנו איזה... עוד שחור השבוע, כי החליטה שאנחנו מתאים, כי צריך להפסיק לנסוע. אז אתם, אני לא, נראה לי שיש פה מישהו שיוותר על הצורך לנסוע. אז 90% מכל הקילומטרים שאנשים עושים הם ברכב.
וזו דרך יותר יעילה אפילו מרכבת, ו-90% מכל המטענים זה ברכב. מסעיות וכולי, זאת אומרת, אין לנו אלטרנטיבה בגלל הנוחיות ובגלל הזמינות ובגלל הרבה סיבות אחרות. ולכן, המסר המרכזי זה מה אנחנו עושים ל-20 השנה הקרובות, כי ברור שבקצב שזה קורה, אי אפשר להמשיך. והנה בא הפתרון של Better Place. מה זה Better Place? Better Place, קודם כל, היא מערכת תשתית שכוללת כלי רכב חשמליים, מכונית חשמלית 100%, אין לה אקזוז, לא היברידית, לא חצי היברידית, אפס, אין לה אקזוז בכלל. 100% חשמל, והיום אנחנו במצב שאנחנו התחלנו למכור את המכוניות האלה, הראשונים יקבלו אותם במרץ-אפריל השנה. המסר המרכזי הוא, אנחנו עושים את הכניסה איטית, כי אנחנו רוצים לנסות את כל המערכות. ולכן בפועל אנחנו די מסודרים, יש הרבה מאוד חברות שכבר חתמו, שהם רוצים להחליף את צי הרכב שלהם, כדי שבדוחות החברתיים שלהם זה יופיע וכולי. אנחנו מכינים תשתית בכל הארץ שמורכבת משקעי טעינה ומתחנות החלפה, תכף נדבר על זה. אנחנו מוכרים לכם חבילת מנוי, 20,000 קילומטר בשנה, 30,000 קילומטר בשנה, ומאותו רגע אתה לא משלם בעד החשמל בבית שבו אתה מתאים 95% מהזמן, כי בתוך העמוד יש מונה משני שאנחנו מחוברים אליו ומשלמים לך את החשמל. אתה לא משלם בעד תחנת ההחלפה, מכיוון שאתה נכנס כמה שאתה רוצה. אנחנו מקווים שמעט, כי אם יש לך תחנת דלק בבית, למה שתרצה להחליף בטריה? ולכן המודל הוא, אתה קונה אוטו במחיר מאוד מאוד סביר, מחיר של, אתה מקבל קצת יותר בשביל המחיר שאתה מקבל, אתה מקבל בטריה, אתה מקבל עמוד, זה חלק מהחבילה, אתה מקבל חבילת קילומטרים, ואתה מקבל בשנה. ולכן שני האלמנטים לדעתי הכי חדשניים, או שלושת האלמנטים הכי חדשניים של Better Place, אחד זה רכב עם בטריה מתחלפת, שניים זה המודל העסקי שאתה משלם דמי שימוש ולא משלם בעד הדלק. והדבר השני זה רשת חכמה לניהול אנרגיה כדי לייעל את מערכת האנרגיה. תכף נדבר על זה. בתוך הרכב כדי לעשות את זה, יש לך מחשב קטן שמספר לך לאן אתה הולך, כמה אנרגיה יש לך כדי שלא תתעקע ולא תרגיש לבד. זה הרכב, אתם רואים, הוא בגודל של רכב רגיל. יש לו פה משני הצדדים מקום לחיבור הטקה, מערכת תמיכה מאוד חזקה לנהג שנקראת אוסקר, וכפי שאתם רואים, הוא נראה קצת יותר יפה מאשר הפלואנס הרגילה. הוא קצת יותר ארוך בגלל הבטריה. זה החניון של Better Place, כך נראה העמוד שלי, כך נראה העמוד בבית. ובפועל הרכב נטען בכל מקום שהוא חונה, ברחוב, בבית, במקום העבודה, במרכז המסחרי. אם חברה כמו אמדוקס עושה הסכם עם Better Place להחליף את צי כלי הרכב שלה, החניון שלה מרושת, לצורך החניון של המכללה למנהל, מרושת בעמודים כאלה, הבתים של האנשים מרושתים בעמודים האלה, ובעצם ההסתברות שהוא יצטרך גם להחליף בטריה היא מאוד נמוכה, בפעם שהוא נוסע לאילת, אני לא יודעת כמה מכם נוהגים לאילת, אתם כנראה לא, נוסעים פעם לצימר בצפון, אז תצטרכו להחליף במחניים, להחליף בראש פינה, איפה שתרצו. כפי שאתם רואים, יש פה RFID, אתה לוקח כרטיס, הוא נפתח, זה לא מצב שאתה מכניס את הטק על השקע ומישהו אחר מוציא לך אותו. בלונדון יש מודל כזה. אז זה בלתי אפשרי מכמה סיבות. אחד, בטיחות, כפי שאתם יודעים, המקום ממנו אני בא, בטיחות זה דבר קריטי. אז קודם כל, בעמוד הזה אין חשמל. מישהו יתנגש בו, הוא יפיל את העמוד, אבל אין שם חשמל, הוא לא יכול להתחשמל. ילד יכניס אצבע, הוא לא יכול להתחשמל. ילד יכניס מזלג, הוא לא יכול להתחשמל. למה? כי אתה מכניס את הטק על השקע, האוטו עושה בדיקות, רציפות ההרגה, זרם זליגה, מתח פריצה, כל הדברים, ורק אז הוא מתחיל להטעין אותך. לכן בעצם אני מבטיחה את הבטיחות. אתה גם לא יכול להוציא את זה לפני שסימנת.
עכשיו, אני גם שולחת לך הודעה ב-SMS, לטלפון, מה מצבך. פתחתי עם RFID, זה השקע. יש הרבה מודעות בעיתון שמדברים שקע ביתי, למה שקע מיוחד ולא שקע ביתי וכולי. אז אני אגיד לכם רק כמה דברים ככה בבסיס של חשמל. אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה חיברתם את המזגן לשקע של מנורה, אבל הוא יקפיץ אותו. לא יודעת מתי פעם אחרונה לקחתם סירה מפוסקיפר, כן? וחיברתם אותה לשקע של מנורה, נכון? הסירה זה בערך כמו אוטו, אז אתה צריך את השקע הגדול הזה, התעשייתי. מה ההבדל בין סירה לבין אוטו? שסירה היא לאנשים קצת יותר חזקים, ולכן בשקע שאתה מכניס את הסירה שלך פנימה, יש מה שנקרא מינימום כוח נעיצה, שלא כל אחד יוכל להכניס את זה. בעוד שברכב אני רוצה מקסימום כוח נחיצה, כי אני רוצה שאישה עם תינוק על הידיים תוכל להכניס את זה גם כן. ולכן ברגע שזה נפתח אוטומטית וכולי, רצית לשאול משהו. כמה זמן שאורך הטעינה. מאוד תלוי מה יש לך במערכת, אם יש לך 32 אמפר או 16 אמפר. הממוצע, וזה תלוי איזה בטריה יש לך כמובן. בבטריה שלנו היום, שהיא 24 קילוואט שעה, אתה יכול להגיע לאיזה 6 שעות. וזה בדרך כלל מעביר את זה מהיום ללילה, תכף מדבר על זה. אבל בעיקרון אתה יכול גם לעשות את זה יותר מהר. ההחלפה לעומת זאת לוקחת 3 דקות. אבל אתה לא צריך, אתה בא הביתה ב-6, ב-8. אתה מחבר שקע לתקע, זה לא מתאים לך. למה? כי אז גם הדלקת את המזגן, ואז 40% מהחשמל הולך למזגן. אז אני מעבירה לך את זה, אני נותנת הנחיה לאוטו להתאים לך בין 2 בלילה ל-6 בבוקר. ולכו יודע מנוצצת באמצע, אבל אני צריך את האנרגיה? יש 3 אופציות שקורות לך. אם אתה יודע מראש, אתה לוחץ כפתור, אומר, צ'ארג' מינה אותו, אין לך עכשיו. אני יוצא עם את ההנחה שלא יותר מ10 אנשים יעשו את זה, אין לי שום בעיה. אם אתה לא יודע, נניח אתה לא יודע, פתאום החלטת להציע לחברה שלך נישואים ב-12 בלילה, ואתה אומר, עכשיו אני יוצא לילה. רופא, מה ש... אז אין לך בעיה, כי קודם כל, ההסתברות שיהיה לך בטריה ריקה היא 0, אבל נניח שיש לך בטריה ריקה לגמרי בשלב הזה, כי חזרת מטיול בנגב, אז דבר ראשון, אני מכוונת אותך לתחנת החלפה, 3 דקות אתה מחליף, אתה נוסע, אתה מחליף למלא. כן. רק שנייה, כן. בעיה קשה. הבת שלי למשל לא יכולה, אוטו היא גרה בבן יהודה, פינת קרן קיימת, אני לא יכולה לתת לה אוטו. אלא אם כן, היא תחליט שהיא מוכנה להטעין באחוזות חוף. זאת אומרת, אנחנו מרשתים את אחוזות חוף, אנחנו מרשתים את כל החניונים, אנחנו מרשתים את מקומות העבודה. אם אתה גר, עובד לצורך העניין בראש העין, כמוני, אז כמעט שלא תצטרך להטעין בתל אביב, אז אתה לא לוקח סיכון גדול. אבל אם אתה גם עובד בתל אביב בלי מקום חנייה, וגם זה, כנראה שאני לא אוכל למכור לך אותו בשלב הראשון, כי יש לנו בעיה עם העיריות וכולי. אבל בגדול, המטרה היא לרשת כל מה שרק אפשר. אתה רצית קודם. בזמנו שדיברו על טכנולוגיות, יש עוד חברות שמדברות על הנושא של מכונית חשמלית, ואחד הנושאים שאפיינו במרכאות את בטר פלייס, והיו על זה הרבה דיכוחים, אם זה בטיחותי או לא, זה נושא החלפת הבטריה. מה שההרצאה שלך, אני מתרשם, שאתם חושבים שבכלל רוב האנשים לא יצטרכו להחליף בטריות וכולי, זאת אומרת, יש דאונסאוזינג. של הרעיון של החלפת בטריות, ממה זה נובע? לא, לא. מה שאני אומרת זה הדבר הבא. אף אחד לא יקנה אוטו אם אין לו יכולת להגיע לאילת. ולכן אני מוכרחה לרשת את כל ישראל בתחנות החלפה. אין שאלה בכלל. גם אם תשתמש בזה 10 פעמים בשנה. פעם בחודש לצורך. מה? 24/7. הן תחנות בתית לא מאוישות בכלל. תכף אני אראה לכם. שנייה, גם בעולם הגדול, גם בעולם הגדול. שנייה, שנייה, רק שנייה, רק שנייה. אבל מה? 95% מהצרכים שלך בקילומטרים, אתה מתאים מהבית. אמרנו את זה מהיום הראשון. פשוט, איך להגיד, קראו לנו החברה להחלפת בטריות, ולכן, כי הטכנולוגיה היא חדשנית, והטענה,
יש עוד. אז המערכת שלנו, גם בתנה הרבה יותר חכמה, כי אנחנו יחידים עם רשת חכמה וכו' וכו'. אבל בעיקרון יש גם זה וגם זה, וזה היה מההתחלה, וזה לא השתנה. אני לא, השוק שלי זה לא מכוניות עירוניות קטנות, שזה מה שבדרך כלל יביאו, מכוניות עירוניות קטנות שלא נוסעות, אלא אם כן במרחקים הקטנים שהם נניח בגבולות של 60 קילומטר, שזה המכוניות הקטנות. מה הקומפטביליות בין החברות הלו? המון חברות היום מחויבות ועושות רכב חשמלי, המערכות שלהם לא בהכרח זהות, אז זאת תהיה מגבלה ליצרן מסוים, כי אתם התקשרתם עם רנו, או מה יהיה? לא, אני אסביר, בזה אני עוסקת באופן אישי כל הזמן. לכן הביאו אותי ממכון התקנים. אני מבינה את העולם הזה. אני מבינה שהדבר הכי חשוב במדינת ישראל לפני הכל זה תחרות, נכון? ולכן, הלב של מה שעושים זה לעשות שקע בטיחותי, אבל פתוח. זאת אומרת, השקע, הטקע של הרכב שלנו צריך להיות זהה לזה של כל החברות האחרות. ולכן יש תקינה עולמית, שאני מתעסקת בה די הרבה, שמבטיחה שכל השקעים וכל התקעים מתאימים אחד לשני. תבוא אליי הביתה עם אוטו שלך שהוא לא של Better Place, תוכל להכניס את האוטו שלך לשקע שלי ולקבל חשמל. אני אבוא עליך אותו דבר. אני, יש רומינג כמו בחברות סלולר אחרי 10 שנים. מי ישלם את זה? עד או בפקד? זה נורא תלוי, זה נורא תלוי. אם אתה לצורך העניין אין לך חבילה של שמטר פלייס, אז תצטרך לשלם. אבל אם יש לך חברה של שמטר פלייס, אני אתחשבן עם שמטר פלייס. כן. היו פרסומים שיש קרינה מהבטריות, במיוחד בחלק האחורי שבה הבטריות נמצאות. נכון. כיצד אתם מטפלים בזה? נכון, זו שאלה נהדרת. יש גם את הנושא של בטיחות שהרכב עבר את המבחנים בציון לא מספיק גבוה. תכף נדבר על זה, תכף נדבר על זה. נעשה אחד אחד. נתחיל בקרינה. איך נוצרת קרינה? קרינה נוצרת מזרם חלופי. אין קרינה בזרם ישר. הבטריה היא זרם ישר, אז בהגדרה אין קרינה. הקרינה הכי גדולה, אתה יודע, תאמין לי שעד שנצא לכביש יהיו עוד כל מיני המצאות. זה רק אחת מהן. עכשיו, איפה כן, ממה נוצרת קרינה בכלי רכב בכלל, שאף אחד לא יודע על זה ולא בודק? מכיוון שקרינה נוצרת מרכב חשמלי, אז רוב הקרינה נוצרת מהגלגלים שמסתובבים, מתכת מסתובבת, יוצרת שדה מגנטי. ולכן שבודקים קרינה של כלי רכב, שבודקים נכון, דבר ראשון מנטרלים את הצמיגים כי הם זהים לכל כלי הרכב, ורק אז בודקים, ובטריה היא DC, אין מה לעשות, זרם ישר, אין שם קרינה. איפה יש קצת קרינה? ברכב היבריד יש קרינה, כי יש כבל עם זרם חליפי שמעביר ממנוע אחד למנוע השני. בדבר הזה יש קצת קרינה, אני לא מתכוונת להפחיד אתכם על רכב היברידי ולהגיד שבחשמלי יש פחות, כי אני חושבת שגם את ההיברידי אפשר לטפל בקרינה הזאת שזה. יש, אני חושבת שהמודלים החדשים כבר טיפלו גם בזה. לנו לא הייתה בעיה מן הסוג הזה מההתחלה. כן. בתוכנית העסקית, כמה נקודות טעינה יש בישראל? כמה נקודות החלפה? שאלה נוספת, מה Better Place תעשה ביום ש... יהיה breakthrough בטכנולוגיה של בטריות, יכולו לשים בטריה שלא נוסעת 160 קילומטר, אלא אולי 1,600 קילומטר. טוב, אז קודם כל, על הפריסה אני תכף יש לי שקף, אז אני כאילו שאלת שאלה טובה, כי יש לי שקף. אבל... עכשיו, הדבר השני שאני יכולה לומר לך, וזה אולי מעניין, קודם כל אני בונה על זה שהטכנולוגיה תשתפר. זה רק עושה לי טוב. כי מה קורה? זה אומר שאני לא צריכה יותר תחנות החלפה, אלא מספר התחנות הוא מעט. אגב, יש בארץ היום 1,200 תחנות דלק, שלא נדבר על מה הן עושות, נכון? שנייה. הן מעבירות את הבנזין למי התאום, אם אין להם המחלה כפולה, אני יכולה לספר לכם את זה, הרצאה שלמה. מה? רוצים להוסיף היום. רוצים להוסיף היום, ועוד כל מיני דברים. גם להסיע את הדלק, רק ההסעה של הדלק. בהסעה של הדלק, והזיהום, והבנזנים, וכל מיני דברים. אנחנו צריכים 5% מכמות כלי הרכב, כי כל התחנות הדלק שלך זה השקע בבית. עכשיו, אני לא צריכה להכין תשתית, כי יש לך תשתית חשמל בבית ממילא. כל הבתים מחוברים לחשמל. גם כשמדברים על רכב מימן, צריך להסיע את המימן. לא צריכים שינוי באמפראז' בבית. תלוי נורא מה יש לך. אני אצלי בבית לא צריכה שום דבר. רוב האנשים בארץ לא צריכים שום דבר. לא צריך תלת פאזי? לא צריך תלת פאזי.
אין מגבלה, כי אנחנו, כי אנחנו שומרים על 20-80, זאת אומרת, לא ממלאים עד הסוף ולא מרוקנים עד הסוף. אנחנו הערכות של המומחים, יש כאלה שמדברים על 12 שנה נראה לי הזוי. יש כמה פעמים, 12 אז שנה. אני אומרת שיש, עשינו כבר המון ניסיון בינתיים, זה לא, זאת לא נראית הבעיה של ה... זאת לא נראית, אני יותר מודאגת מאלה שרוצים לתות התנה מהירה. התנה מהירה גורמת יותר נזק לבטר מאשר התנות ופירוקים. זה התנה מהירה גם משום שאלה? מה? בטח. קודם כל, לא שמעתי תשובה על מה יעשו באמת עם הבטריות. אם שיהיו בטריות גדולות, מה תעשי עם הקטנות? טוב שהזכרת לי, כי אני באמת נתקעתי באמצע עם הדבר הזה. טוב, אז ככה. בעיקרון, נניח שיהיו, קודם כל צריך לטפל בסטנדרטיזציה של הגדלים של הבטריה. הבטריה, יש תאים, איך נראית בטריה? יש תאים, התאים ביחד, נניח 180 תאים, הם מחולקים למודולים, המודולים מתחברים לפקים. המודולים, אם אני עושה, אני מורידה מודול אחד, רק הרווחתי. אנחנו עושים סטנדרטיזציה בחיבור של האוטו לזה. עכשיו צריך לזכור דבר אחד, אם יש לי בטריה ל-1600 קילומטר, או ל-450 קילומטר, יש שתי אופציות ללכת עם זה. אני חושבת שזה לא רעיון טוב לעשות בטריה ל-1000 קילומטר. למה? כי א', אני כל הזמן נוסעת עם עודף אנרגיה. דבר שני, זה לא מה שאני נוסעת, כי 95% מהאנשים לא עושים יותר מ-90-70 קילומטר ליום. אז למה שאני אסע כל הזמן עם עודף אנרגיה? ב', לפי חוק אום שעוד למדתם בתיכון, כשהבטריה יותר גדולה והיא נוסעת 1,600 קילומטר, זמן ההתנה יותר ארוך. ואז בסוף מה יהיה? תעמוד עכשיו, תטעין אותה 24 שעות. שמה אתה צריך את זה בכלל? ולכן זה לא הגיוני. מה שכן הגיוני זה להגדיל את זה פי שניים, נניח ל-300 קילומטר. עכשיו, מה יקרה אז? המשקל ירד, המשקל של הרכב ירד. יהיה איזון בין משקל הרכב, בין משקל האנרגיה, ובסוף נגיע לשם. אבל מה שיפה בבטר פלט, היא לא מחכה שימציא את הטכנולוגיה שאין. היא עובדת היום עם הטכנולוגיה שיש, עם המכוניות שיש, והיום נפטרת מנפט. היא לא חלק גדול מהאנשים שאומרים היום, ואני אגיד לך מי הם בדיוק, שאומרים היום, חבר'ה, למה לכם? תחכו 10 שנים, יהיה בטריה יותר יעילה. תחכו 10 שנים, יהיה מכוניות מימד. תחכו 10 שנים, זה מה הם עושים בעיקר? תשאירו אותנו עם הבנזין של היום. תיתנו לנו עוד קצת ליהנות מהמנועים שאנחנו מייצרים. איך אמר לי מישהו מחברה מאוד ידועה? אמר לי, זיו, את לא מבינה. אני מוכר להם את הרעש של המנוע. אני אמרתי להם שאני יכולה לעשות הקלטה, זה לא בעיה בכלל. גם לפני הרבה שנים החלטנו לעשות קסטה של כלב, אז זה בסדר. כן. אם נבדקה העלות בין תפוקת תחנות הכוח בישראל ובין צפי של הגדלת כמות הרכב. מאוד כן, יש לי שקף כזה, אתה תכף תראה אותי. טוב, אז זה תחנת ההחלפה. זה התחנה שראיתם קודם. אתם רואים, זה כרטיס RFID שלה. היא נכנסה פנים, אתם רואים את המחשב. נפתח הפתח למטה. הבטריה הריקה ירדה. אתם רואים את הגודל של הבטריה? 290 קילו. רק רובוט יכול לעשות את זה. עולה בטריה מלאה. זהו, נגמר. על זה עובדים עכשיו, עוד אין סופי. זהו, הנה היא נסעה. זאת המכונית, זה... בסדר? עכשיו, השירות הוא כמובן 24 שעות ביממה, כפי שאמרתי לכם. זה החניונים, שאלתם איפה אנחנו מפזרים, זה החניונים. זה תחנות ההחלפה. זה היום. זה היום, עד שאתם תקבלו את כלי הרכב, אלה התחנות שיהיו חלקם כבר באפריל וחלקם עד סוף השנה. עכשיו, זה פרויקט תשתית מאוד מאוד גדול. יש השקעה של מעל 200 מיליון דולר באדמה, בתשתית. אני לא שמה פיתוח. ואני רוצה לומר עוד דבר אחד. Better Place לא קיבלה מהמדינה אגורה אחת.
עזוב, אנחנו... יש עוד כמה דברים. אתה יכול לדבר על המחירים של המכוניות ושל המנוי הזה? כן. על הצבעים. על הצבעים. אז אני הזמנתי, אז קודם כל אני הזמנתי כחול לבן, והחברה, אם שמתם לב, התלבטנו האם הסמל שלנו יהיה ירוק או כחול, והחלטנו על כחול לבן כי יש בו אקט ציוני. ולגבי המחיר, תיתנו לי, אני אשמח לתאר, אבל המכונית, רק במילים כלליות, המכונית מאוד מאוד אטרקטיבית, 120 אלף שקל, מכיוון שאתה לא קונה את הבטריה. הבטריה עולה בעצמה היום 15 אלף דולר, מה שהייתה, בעצם המכונית פיזית עולה 200 אלף, אבל מכיוון שאתה מקבל את הבטריה שלך ומחליף אותה בבטריה שלו בתחנת ההחלפה, הרי אתה לא רוצה לקנות בטריה, אתה לא סומך עליו, ולכן בעצם קנית בטריה, קנית אוטו בלי הבטריה והחלפת את הבטריה כל הזמן. מכיוון שרמת השירות נשמרת לך ואתה לא מקבל יותר מכך וכך, אז בפועל, על מחיר הבטריה, שמת לך את מחיר העמוד, מחיר החשמל, מחיר תחנת ההחלפה, מחיר השירות, וכל זה ביחד, מה אסור לי לעשות? לעשות את זה יותר יקר מה שאתה משלם היום. זאת אומרת, למה לי יש לי את מחיר הבנזין שאתה משלם היום לצורך העניין? מחליף... אני יודעת, עד 1,000 שקל בערך זה מה שאתה משלם בעד בנזין היום. אז אני יודעת שאת זה אני לא יכולה לעבור. אז אתה קונה אוטו ב-120 אלף שקל ומשלם סדר גודל של קצת פחות, תלוי, יש חבילות של כמה קילומטרים סביב 1,000 שקל לחודש. 24,000 קילומטר זה הממוצע. נו, אז אתה משלם 1,000 שקל לחודש בערך, שזה מאוד מאוד אטרקטיבי, וגם ירוק וגם סביבתי וגם חדשני וגם הייטקי וגם כל הדברים. המודל העסקי יותר טוב לאלה שנוסעים הרבה קילומטרים או מעט קילומטרים? הרבה. מי שנוסע מעט מאוד, אני לא בטוחה שזה טוב לו, כי מי שנוסע מעט מאוד, א', הוא גם שורף מעט בנזין, הוא פחות מעניין אותי. כי הוא באמת גם מזהם פחות. וב', מי שנוסע לאט ורוצה להיות ירוק, זה בסדר. אבל מי שנוסע הרבה, העמוד עולה לי אותו דבר, התחנה עולה לי אותו דבר, החשמל הוא לא יותר מ... 10-15% מהמחיר של החבילה. תנו לי רק רגע, כי כבר... זה המחשב באוטו. זה המכוניות שבעתיד ידברו אחת עם השנייה, אז יש כאן המון טכנולוגיה חכמה של תקשורת. זה רציתי להראות לכם סרט אחר, אבל אני מתלבטת. לא דיברת על המוסכים ברכב. המוסכים אין בעיה בכלל, צריך להבין, זה רכב יותר פשוט. אין גירבוקס. אין שמן. אז בעצם יש הכשרה מיוחדת. יש מחשב, אז יש הכשרה מיוחדת לאנשים שעובדים במוסך. זה על סין. פשוט מי שמתעניין, אולי תחבו את האור רק לסרטון הזה של 3 דקות. המודל הכי טוב זה למוניות, כי מוניות נוסעות 24 שעות ביממה, אין להם אף פעם זמן להטעין, ולכן כל 8 שעות הן מחליפות בטריה. אתה יכול להגביר? לא, אצלו הוא יכול להגביר. זה המקסימום. אנחנו באוסטרליה ובדנמרק רק אנרגיה חליפית, בארץ פשוט אין ממי לקנות. בדנמרק רק אנרגיית רוח, ובאוסטרליה גם רוח וגם שמש. זה המנהל שלנו באוסטרליה.
אגב, במדינות אחרות כן תומכים בנו. מה? מה זה, מה, בוא תחשוב מה זה, למה זה מתחבר. האם כתוצאה מזה אני לא צריכה יותר בנייה לעמוד? מה? יש לנו, כמו בכל תחום אחר, יש רכב חילוץ עם התנה תוך כדי. זה מאוד מעניין. זה אוטובוסים שהסיעו את הספורטאים באולימפיאדה, עם בטריות מתחלפות. אתם רואים מהצד? הנה, זה המחסן של הבטריות. זה אוטומציה בסין, אתם רואים? הם משימים את זה ביעל. זה צ'יינה אוטומוביל שלקחו לנו את זה. מה? זה בבייג'ין? כן. זה גואנג'ו, זה המרכז שלנו בגואנג'ו, שנפתח בשבוע שעבר. מה? איזה מכוניות אבילת בסין? בסין? בינתיים יש כל מיני. כל מה שאני רוצה לומר, שאותו תקן חברתי שסיפרתי לכם בהתחלה, אנחנו מקיימים אותו כמעט בכל פורמט, כך נראה האיזו של אחריות חברתית. רציתי לדבר עליו, אבל לא נספיק. מה? נזמין אותך שוב. כן. זה המודל, איזו 26,000. בשלב זה אי אפשר לחבר מכוניות לרוח, ולכן צריך לעשות דברים יותר חכמים. זה רק, זה עוד נושא מאוד חשוב שאני רוצה לדבר, וזה הנושא של רשת חכמה. סמארט גריד וסמארט צ'ארג' זה הנושא הכי חם היום בעולם, איך מייצרים ניהול אנרגיה חכם. ולכן בעצם מה שבטר פליס עושה, זה יש לה מכוניות חשמליות, יש לה התנה, אבל יש לה רשת חכמה שמחברת את כל העמודים ביחד ואת כל התחנות ביחד. ואם חברת חשמל אומרת לי עכשיו, עומס בגבעתיים, תנתקי את כל התחנות, אני נתקת את כל התחנות. עומס, עכשיו, אנחנו לא בית חולים, ממש לא אכפת לי לנתק ל-10 דקות, שזה נותן לי גם מחיר יותר טוב בחשמל, מכיוון שאתם לא יודעים, זה מרחוק. אז בעצם אנחנו עושים אופטימיזציה ומשטחים את עקומת הביקוש של החשמל. נושא חם, מעניין, סמארט גריד, אחד הנושאים הכי חמים בעולם. זה לשאלה שלך כמה מעמיסים, אם יהיו 2 מיליון מכוניות בארץ, מה זה יעשה ל... בשלושה סנריו, מה זה יעשה ליצור של החשמל, להולכה של החשמל ולחלוקה של החשמל. לא אכנס לפרטים, בשורה התחתונה זה רק עושה להם טוב, כך מחשבים את זה, זה מה שזה יעשה עם כל המקורות, באספקטים כלכליים, כל המקורות יהיו נקיים, זה לא המצב. אז גם עם המקורות הכי זיפטים שיש בארץ, שמערבבים גז טבעי עם פחם, עם הכל, גם אז הרבה יותר טוב מהמצב הנוכחי. זה כפי שאתם יודעים מה שקורה ביום כיפור, דיברנו על זה. יום כיפור יש אפס זיהום. 75% ממחלות הריאה זה מרכב. זה אני חוסכת לכם. קיבלנו הקורל דה גרין פיז, אני לא יודעת מישהו מכיר. רק השנה קיבלנו כל מיני פרסים. גרין פיז, OECD, יונאפ, דנמרק,
אם גרינפיס אומר שאתה בסדר, אתה כנראה מאוד בסדר, אחרת הם לא נחמדים כאלה. זה המרכז שפתחנו השבוע בגואנג'ו. במקביל, בטר פלייס עובד באוסטרליה, בקליפורניה, בדנמרק, בישראל, בהוואי, עוברים עכשיו להולנד. אז אני עוצרת בזה. את יכולה על הרקע של התמונות הרגשות האלה, והן מאוד מרגשות, גם בלי מוזיקה. אוקיי. אז אני יכולה... אוקיי. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך. היה מרתק. ואנחנו כנראה קצר מדי, אבל כל ההרצאות קצרות מדי, אנחנו פשוט נזמין את זיוה שוב להמשך, ותודה רבה, אנחנו יוצאים להפסקה.